חיתוך מים. אני שמחה, אני מתפרץ עליך. חיתוך מים. חיתוך מים. אוי, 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 אוי. אוי, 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 אוי. די, איתי, אתה תהיה אורן חזן. לא, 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 עד כאן, יש גבול. אל תעליב אותי. אני מזמין אותך לדוקרב, אדוני. תפקיד אורן חזן, ואת התפקיד של הילד נחמיאס ורבין, תגלה מהערב, יוליה פלוטקי. ששת מהתמונות האלה, איזה מזל שזה חניון הכנסת ולא החניון באיכילוב. כי תארו לכם שבמצב הזה היא גם מגלה שהיא צריכה לשלם 78 שקל על חצי שעה לבקר יולדת. זה היה נגמר ברצף. זה נכון. גם הרבה אנשים התלוננו השבוע על האיכות של הסרטון, על זה שאורן חזן החזיק את האייפון לאורך ולא לרוחב, שזאת, זאת שטות כמובן. אורן צילם לרוחב, פשוט הוא בעצמו היה שפוך על הרצף. אבל מה שלנו הפריע זה שהסאונד לא היה מושלם, כנראה בגלל שזה היה בחניון, לא מבינים את כל המילים, וחבל, חבל, שני חברי כנסת, חשוב שנשמע מה דעתם. יוליה, איתי, בבקשה. לקרוא לי, להגיד לי שאני אפס, גול נפש של בן אדם, ולהגיד לי, גול נפש של בן אדם, שאני הבושה, גול נפש של בן אדם, טורפים עליי, לא חשבו על השיקוך. אני עצבני. אתה, אל תתקרב אליי, אתה שומע אותי? עם כל הכבוד, מה זה? אתה לא תגיד לי, אני אגיד לך את כל מה שאני חושבת עליך, ככה. לא שמעתי, לא שמעתי. העונש של הליכוד. לא, לא, לא שמעתי. לא, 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 לא שמעתי. העונש של הליכוד. כן, לא, לא, אני לא שמעתי, לא צורחת מספיק, עוד קצת. אני צורחת? אתה אמרת לי שאני תת אדם. להתמצל עם כבוד. לדבר פה בן אדם, אתה הרי לא יודעת להתבטא. את לא יודעת להתבטא. אני חושבת כלום, את לא יודעת להתבטא. הילד, מה זה? תעוף עם ולאיתי טירן, ולאיילת נחמיאס ורבין ולאורן חזן על הטקסט.